אמיתי? איך עושה כלב? איך? איך הוא עושה כלב? נכון. ואיך עושה חתול? ואיך? איך עושה? איך עושה אריה? אמיתי, אריה איך עושה? וואו. נכון. ואיך עושה ברווז? דדה, נכון. ואיך עושה שפן? ותגיד לי, מה עושים עם פרח? תראה, יש פה פרח. תריח את הפרח. מה עושים עם פרח? נכון, מריחים אותו. וואו. ותגיד, כשאומרים... דדה? מה אומרים? תגיד לי תודה. נכון, תגיד תודה. תודה. ואומרים בבקשה. מי תינוק גאון? מה אתה מראה לי? מה זה? זה כלב? איך עושה הכלב? איך עושה כלב? לא, ככה לא עושה כלב. הוא נכון, ולכלב עושים טובה, כל הכבוד. לכלב עושים טובה. חתול? עכשיו אתה עושה לי חידון? מה זה? נכון. ומה זה? מה עושים עם זה? זה פרח, נכון? מה עושים עם פרח? מריחים. תריח את הפרח. איזה ריח טוב יש לפרח. ומה זה? דדה, נכון, זה ברווז. זה דדה. אתה הלכת? ביי אמיתי, תודה לאמא, טוב?